דוד המלך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. היה לו כסף, היה לו זהב, היה לו ארמון, היה לו משרתים, היה לו מרכבה. היה חסר, מה היה לו? היה לו נשים יפהפיות. כל מה שכל אדם בעולם הזה חלם שיהיה לו, היה לו ככה. ומה אמר? תאמין לי, תן לי להיות בחור ישיבה. ומה אתה עושה? רוצה להיות ספר. אתה יודע מה שמעניין? דוד המלך, איך אומרים, היה מת להיות תלמיד ישיבה. יש יותר גן עדן מלשבת ללמוד תורה, בחורים טובים, אוכל טוב, מקום טוב, מקום יפה, תורה, מתעלם, מבחינה רוחנית. כל אדם חייב לבוא, חייב לבוא לפחות תקופה, איך אומרים? רק כדי להבין כמה הוא בחושך. שאחר כך שהוא חוזר לחיים שלו, זה ספר, זה עורך דין, זה רופא, לפחות הוא יבין מה יש בעולם שאני לא ידעתי עליו. רק כשאדם יראה מה זה גמרא, מה זה תלמוד, מה זה חקירה שכלית, מה זה פילוסופיה, מה זה יהדות, כל מיני דברים. מחר יהיה לך ילדים, הילד שלך יבוא, אבא, מה רש"י אומר, מה תוספות אומר? אומר, תשמע, אבא שלך מצטער, אבא שלך אהבל. תביא, אני רק יודע לספר. מה אתה, תשאל אותי על ספרות, אני יודע ככה לעשות, זה החיים שלי. אבל זה התכלית של החיים שלך. תגיע אחרי 100 שנה לשמיים, אדון איציק, אדון מנשה, אדון אבי, אדון גבי, מה איתכם? מה עשית בחיים שלך? מה השגת? יש לי בית בפורסט הילס עם 2 אריות בכניסה. כמה רש"י קראת? מי זה רש"י בכלל? מה נפסע? אני יודע מי זה, איך קוראים לו? מרדונה, פלא, אני יודע כל השחקנים האלה. זה החיים שלי, מכונית כזאת, שנת 2005 יצא מנוע משופר. זה לא יעזור לך ביום הדין. איך אומרים? ביום הדין אתה תגיד ריבונו, רק שלא יתפסו אותי על השטויות שאני יודע. מי שלא מבין מה זה התורה, זה כמו שהוא אמר, הוא משווה את התורה ללקחת אישה לבית חולים. כי התורה בשבילו זה סתם, כמו לימוד היסטוריה. אבל אם הוא מבין מה שכתוב בתורה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, לא יושבים לומדים תורה מסביב לשעון, העולם לא מתקיים לרגע, כל העולם מתקיים בזכותך. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, התלמוד אומר. זה לא צחוק, מה אתם חושבים? זה ביאליק? מה זה התורה? אם כתוב לך בתלמוד, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, זאת האמת של הקדוש ברוך הוא. זה לא נתון לוויכוחים עכשיו. זה אולי לא הבנת. מה לא הבנתי? השם אומר לך, חביבי, הצלת נפשות, כל המציל נפש מישראל כאילו הציל עולם ומלואו. ואחרי זה מה כתוב? תלמוד תורה, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. תעשה את החשבון בעצמך. להציל נפש זה כמו להציל עולם שלם. ותלמוד תורה גדול מהצלת נפשות. שמעתם? מה שתעסוק בתורה, מיליארד ימים תעבוד ספר, תהיה רופא, תציל אנשים ממוות, תעשה ניתוחי מוח. מה לא תגיע לערך של תלמיד ישיבה ביום אחד בישיבה? לעולם לא תגיע. אין, אפילו אתם יודעים, החזרה בתשובה זה הצלת נפשות, זה דבר אדיר. כל מי שאתה מחזיר בתשובה וכולי, זה דורות של הצלה. החזון איש אמר לתלמיד ישיבה שרצה לעזוב את הישיבה חצי יום ללכת להיות מרצה להצלת נפשות, להחזרה בתשובה, אמר לו, אם תשב ללמוד תורה, תחזיר יותר יהודים בתשובה מאשר תלך לדבר איתם. אומר לו, איך זה שייך? אומר לו, מה אתה חושב, שמי שמחזיר את היהודים בתשובה זה אלה שמדברים איתם? אלה שמדברים איתם עושים כך וכך אחוז. מי שבאמת מחזיר אותם בתשובה זה כוח התורה של כל עם ישראל. אם יש הרבה תורה, יש רחמים על עם ישראל, אז פותחים להם את השכל להתחיל לשמוע. התורה מחזירה יותר אנשים בתשובה.
מצילה יותר חיים, מנצחת יותר מלחמות, הכל, אין דבר שהתורה לא מועיל לו. העולם הזה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. בגבורות, הגעת כבר לגבורות 80 שנה, אז מה זה? הרף עין. טק, נגמר. בנה, בתים, מכוניות, בורסה, חברות, התמזגות, פגישות. 80 שנה, הרף עין. מה נשאר מההרף עין הזה? רק תורה וגמילות חסדים, זהו. אתה בא לשמיים, מה יש לך? יש לי בניינים, לך לעזאזל. יש לי מכוניות, לך לאלף עזאזל. יש לי זה, יש לי שעונים, שיצליפו לך על שמאל ועל ימין. הייתי כדור רגלן, כדור הזהב קיבלתי. רק יחמיר את הגיהנום שלך פי 70. תגיד, הצלתי יתומים, רגע, מה עוד? הצלתי על מה? החזרתי בתשובה, שמרתי שבת, נתתי צדקה. לא שיקרתי, לא גנבתי, שמרתי על העיניים, זה פה, רגע, חביב, יש פה אדם חשוב. מי שלא יודע את הדברים האלה יגיע לשם. מתי אתה רוצה ללמוד מה צריכים לעשות? שתגיע ליום הדין? זה המציאות שלנו היום. בנים של הקדוש ברוך הוא ידרדרו לכזה שפל, והכי גרוע שהם לא מרגישים. אני יודע שחצי מכם יושבים ואומרים, מה המדומיין הזה מדבר? על מה הוא מדבר? אנחנו אחלה חיים יש לנו. הרמח"ל כותב, אחד מגדולי המקובלים, יש שני סוגי אנשים. הראשון חי בחושך והשני חי בחושך. אז למה קוראים לזה שני סוגי אנשים? זה סוג אחד, זה בחושך וזה בחושך. דובר על חושך רוחני. הראשון גילה שהוא בחושך, זה ההבדל. שניהם בחושך היום. הראשון הבין שהוא בחושך. מה ההבדל? רובנו חיים בכאלה דמיונות שאפילו לא מבינים באיזה מצב אנחנו. לא מבינים. האדם לא מבין, הקדוש ברוך הוא שם אותך פה 70 שנה, 80 שנה, אבל אין שום ביטחונות. לפעמים זה 30, לפעמים זה 15 שנה. חסר אסונות? אתה לא יכול לדעת, אף אחד לא מבטיח לך כלום. ממוצע 70 שנה. ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, כותב דוד המלך. אז מה זה 70 שנה? העולם הזה כהרף עין. אתם חושבים שבאמת יש הבדל בין 30 ל-70? אין בכלל הבדל. עוד לפני שאתה תרגיש שהנשמה יוצאת מהגוף, היא מסתכלת אחורה, 1,000,000 שנה פה זה כהרף עין. לעומת נצח. השאלה, מה אתה לוקח איתך לשם? ובא לציון גואל. איזה גואל מדובר פה? המשיח. למי? לשווה פשע ביעקב. למי המשיח בא? אך ורק לאלה שחזרו בתשובה. מי שנשאר מחלל שבת, המשיח לא בא בשבילו. למה? כי בתורה כתוב, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. כתוב שהאדם שעכשיו הוא מפר את הברית עם בורא עולם. כתוב, שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, ברית נצחית, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, לנצח. זה סימן לנצח שאתם בנים שלי. ומה חס וחלילה אחד שלא שומר, מה כתוב עליו? ונכרתה הנפש ההיא מישראל, הנשמה שלו, אני חותך אותו מעולם הנצח. על מה? על זה שישב ראה טלוויזיה בשבת, נסע למול עם אשתו, למייסיס, לטייל. תעשה את זה ביום ראשון, תעשה את זה ביום שלישי. דווקא ביום הקדוש, קודש היא לכם, קדושים תהיו כי קדוש אני. בנים אתם להשם אלוקיכם,
בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. למה? כי את כל התועבות האלו עשו הגויים האלה ועקוץ בם. מה זה ועקוץ בם? מה זה קץ? סוף. גמרתי איתם, ירדו לי מהעיניים הגויים. אבל אתם בנים שלי, למה אתם מחקים אותם? למה אתה קורא לבן שלך פול? למה אתה קורא לו מתיו? למה אתה קורא לבת שלך אלכסנדרה? היא יהודית, היא בת שלי, מה אתה קורא לה בשם של גויה? למה אתה מלביש את הבנות שלך כמו גויות? למה אתה מתנהג כמו גוי? למה אתה אוכל של גויים? למה אתה מורד בי? אני נותן לך חמצן, נותן לך בריאות, כל יום בחיים שלך אתה חייב לי מיליארדים של תשבחות, ואתה לוקח את מה שאני נותן לך ומורד בי? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כתוב, שנאמר וכו' וכו', ומה כתוב? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ויש שם רשימה שלמה של אנשים שחס ושלום איבדו את הכל. יש כאן מישהו שרוצה להפסיד חיי נצח של תענוגות, שירים את היד. אחד. יש כאן מישהו, לא יכול להיות שאדם סדיסט שרוצה לגרום לו ולילדים שלו חס ושלום איבדון לנצח נצחים. אז על מה מדובר כאן? מה אתם חושבים, שלהיות שומר מצוות זה ביג דיל? לא ביקשו מכם להתלבש שחור, לא כובעים, לא זקנים, עזבו אותנו מהתחפושות. מה מדובר כאן? שבת, זה הבסיס של כל בית יהודי. נישואי התערובת עולים כל שבוע. עוד מעט לא יישארו יהודים בעולם, החילונים לא מבינים, היום זה כבר לא מדובר עכשיו אם התורה אמת או לא. אם אתה בחרת להיות חילוני, הבנים או מקסימום הנכדים שלך התחתנו עם גויות ועבדת, כל השושלת של 3,300 שנה נקטעו ואתה אשם. כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. התרחקת, תחזור. איך אבא אומר לבן שלו? תחזור. לא אבא, פישלתי יותר מדי, אני מקרה אבוד. לא לא לא, לא, בני היקר, תחזור, תחזור, בסדר, מחכים לך, העיקר תחזור. ככה השם אומר לך, תחזור, תשוב אליי. כל רגע ורגע אני מנסה אותך אם אתה תשמור את המצוות שלי או לא. למה? להטיבך באחריתך, להטיב לך בסוף של החיים שלך יתחיל הטוב. אם תיקח את השכר של כל בני האדם בעולם מבריאת העולם עד לרגע זה, כל מי שהיה לו כיף כלשהו, כמו שהאמריקאים אומרים I want to have fun, קחו את כל הפן שהיה בעולם של כל הדתות וכל הכתות וכל האנשים ונשים ואוכל וכסף וספורט, מה שאתה רק רוצה, חברו את הכל ביחד, לא ישווה לשעה אחת שכר של יהודי שומר תורה ומצוות שחי לפי הוראות הבורא. שעה אחת בעולם הבא עברת את כולם ביחד עם כל הכסף והכבוד שלהם והוליווד, שמוליווד וספורט ומה שאתם רק רוצים.